לשלום צופות סופים. מדוע מדינות המערב מפחדות להכריז מלחמה כנגד האסלאם, למרות שכל ארגוני הטרור בעולם פועלים בשמו? צריך לשאול אותם ישירות. אני לא דובר מדינת ישראל, קל וחומר שאני לא דובר מדינות המערב. על כל פנים צריך לדעת שיש מלחמה, אבל מלחמה במדינות מתוקנות זה לא הפקרות. יש חוקים, יוס אין בלו, חוק תוך כדי מלחמה. יש מדרג תגובות. כשיש טרור, אז לוחמים נגד הטרור. לא לוחמים נגד האסלאם, שזה 1.3 מיליארד אנשים. עם מדינות, עם צבא, וזה מערבולת ענקית. לא מכריזים מיד מלחמה בגלל טרור. משתדלים למגר את הטרור נקודתית. אחרת במלחמה יפלו הרבה אנשים. במלחמה עלולים להרג הרבה אנשים. מלחמת עולם הראשונה, לא זוכר, 20,000 הרוגים. מלחמת עולם השנייה, 56 מיליון הרוגים. הטרור, 100 הרוגים, 200, 300, 500. ולכן במדינות המתוקנות יש מדרג תגובות. עלולים להיגרר למלחמה, אבל הם לא מתלהבים ממלחמה. מלחמה זה לוואי של הרבה יתומים, הרבה אלמנות, הרבה צרות. ולכן מנסים, אולי יצליחו, משתדלים שתהיינה פגיעות ממוקדות נגד מוקדי הטרור, ולא לתקוף כל מדינות האסלאם. אגב, לא כל המוסלמים רוצחים. אחת דיברה פעם באום, שכחתי שמה, מוסלמית נורמלית. היא אמרה, יש 300,000 קיצוניים באסלאם. 300 מיליון קיצוניים באסלאם. אבל, ומיליארד לא, אבל המיליארד הזה שותק. הוא היה צריך לטפל. מדינות האסלאם היו בעצמם צריכות לטפל בטרוריסטים של המדינות שלהם. אבל הם לא עושות את זה. אבל לא כולם רוצחים. ולכן זאת הסיבה שיש מדרג תגובות. גם מדינת ישראל יש לה מדרג תגובות נגד הטרור. שלום לכם, הצופות. הצופים.